לשני הסטודנטים שקיבלו את הציון הכי גבוה במבחני הקבלה. באמת? הייתי מאמין על השטני, אבל זה עם השיער השחור נראה ממש זרוק. כנראה שבאמת לכל הגאונים יש איזושהי סריטה. שמן. כמה הם חופרים? מתי הנאום הזה נגמר? למי אכפת מהצטיין בבחינות הכניסה? ממילא אני פה רק בגלל אמא שלי. מי צריך את כל ההשכלה הזאת? מבחינתי, להיות נהג משאית זבל זה אחלה כסף. אחי, אין לך מושג מה קרה לי הבוקר. נכון, נני. רציתי ללבוש את הגרביים שלי. לגרוב. מה? לגרוב גרביים. אחי, אולי אתה גורב גרביים? אני לובש אותם. אז בכל מקרה, אז לא מצאתי אותם, כי הם היו בכביסה, אז חיפשתי את האלה של אח שלי. אלה של אחי. לא אחי, אני חיפשתי את אלה של אח שלי, לא אח שלך. אבל אז גיליתי שיש בהם חור. אז הלכתי אחי, זה באמת לא מעניין אותי. די, הוא כזה חתיך. כן. השיער שלו כל כך מבריק. אני לא יכולה להסתכל עליו ישירות. מזל שהבאתי משקפי שמש. כן, והוא שחור כמו הלילה. הוא נראה כמו חתול חמוד שישן לו על הראש. רגע, על מי את מדברת? על מי את? אבא שלך הוא בלש כחי כל האש. כרגע אתם נעבור בימי שלישי אתם אוהבים לאכול ספגטי אתה שונא פגיע עמידת הנעליים שלך היא 47 מה אתה פנט? אני שפייתי אני מאוד התחשם תצליח לא להגיד את זה הלאה? יש לי משהו לספר לך בקשר לתיק שלהם. אני מבטיח. אתה לא יכול סתם להבטיח. אתה צריך לקפוץ על רגל אחת, להרים את יד ימין לאוויר, ובלי שבא לי אימונים שתביא לי גלידה מהקפיטריה. כיצד עליי לנהוג? מה עליי לעשות? מצד אחד, ייתכן והוא דובר אמת, והוא אכן חלק מצוות החקירה של קירה. אחרי הכל, הוא יודע עד כמה אני מתאהב בצל. מצד שני, אולי זו מלכודת. וכל זה בעצם חלק מתוכנית מתוחכמת של אל, לגרום לי לחשוף את זהותי כקירה. אני מאוד אוהב, לידה. גם אם הוא חלק מצוות החקירה, זה עדיין יכולה להיות מזימה מתוחכמת של אל, ולכן אסור לי להביא עניין בנושא. ואם לא אביא עניין בנושא, אז זה לחשוד בי עוד יותר, כי הרי הוא ודאי יודע שיש לי עניין בנושא ואני מנסה להסתיר זאת ממנו, ולכן אסור לי להסתיר את העניין שלי בנושא. לידה שוקולד. מה עליי לעשות? האם אסרב ולנצח אתייסר בחוסר הידיעה? האם מניח להזדמנות לחמוק מבין את צביעותיי כמו קרן שמש החומקת אל העננים ביום חורף סגריר? או שמא אשנס מותניים ואפעל תוך כדי הידיעה המוחלטת ששגיאה קלה בעת הרת גורל זו עשויה להביא אליי את אובדני ולחורבן שאיפותיי לא צודק יותר. אולי יש קצפת בקפיטריה. אני מסכים, אני אעשה. צורך. אני רואה שאתה רציני בקשר לזה. ובנימה זאת הייתי רוצה להגיד לך שאני אל. לא, אני אל. אני האלוהים כאן. אני אשליט סדר בעולם, מביא לעידן חדש ב... מה? אין סיכוי שזה באמת אל. אם הוא באמת היה אל, הוא בחיים לא היה מודה בזה. יכול להיות שאל רוצה שאני אחשוב שזה שיושב לידי הוא אל, כדי שאני לא אחשוב באל האמיתי. מצד שני, בוודאי מניח שאני לא אחשוד שהוא אל, ולכן בכך כן אל. מצד שלישי, הוא בוודאי מניח שאני אחשוד שהוא יחשוד שאני אחשוד שהוא לא אל, ולכן בכך הוא לא אל. מצד רביעי, יכול להיות שלא. אני צריך לחשוב את זאת. אתה חושב ככה? אני צריך לדעת.
אם אתה מי שאתה אומר שאתה, אז יש לך את הערכתי המלאה. תודה. הסיבה שחשפתי בפניך את זהותי, שאני חושב שתוכל לעזור לנו מאוד בתיק של קירה. הסיכוי שהבחור הזה הוא באמת קירה נמוך מ5%. אבל, אם מחשבים את האינטגרל הנפחי של ההסתברות בחזקת E, הוא 3/4 של פאי, ומוסיפים לזה את הפוטנציאל החשמלי של מידת הנעליים הלא טבעית שלו. הסיכוי שואף ל7%, אם כי הוא כמעט מושלם בגלל לחשוד. אם הבחור הזה הוא באמת קירה, המלאך הזה יכניס אפילו אותו ללחץ. וכל אדם תחת לחץ עושה שטויות. אם הבחור הזה הוא באמת אל, אז יש לו אומץ. אם הוא אל, בעצם, גם אם הוא לא אל, אני ממילא לא יכול לעשות לו שום דבר. אם הוא חלק מצוות החקירה, אז הוא בוודאי כבר חשף את זהותו בפני אבי, ולכן אם ימות עכשיו, אז יוכיח לכולם שאני קירה. אסור לי להראות לו שאני מודאג. אז, נתראה בקמפוס?